يوم شيشي يوتيت بيعرف هيوم عاصمة الرندمين. لما عاصمة الرندمين كتب كبحيم كتب بزوار إما دام شهراوي زين يدوي حس وحليلة بالشمائن قام حريا ترى 40 يوم تفلتوا له نشمعت رزمان شيش تحرير ما عبونوت شيش أخينا عاصمة 40 تنو الشنة شبه الشنة تفلت شنة نمتقبل يفترات الشبوة ותאמר ציון עזבני השם. מה הקשר? הפטרה הקודמת הייתה נחמו נחמו עמי. השם שולח את הנביאים לנחם את ישראל. ציון אומרת, מה אני צריכה את הנביאים? למה אתה עוזב אותי? למה אתה שולח לי נביאים? עזבני השם, השם שכחני. השבוע הבא יש בצורה יותר טובה. אנוכי אנוכי מנחמכם. בתר הנדרים שאמרנו צריך להיות לכתחילה 20 איש. 10 עומדים בקשי מטרה, 10 יושבים. אחר כך היושבים יעמודו ויעמודים ישבים. למה? כי יש דבר שצריך 10 מטרים. אם אדם עשו לו ברמה נידוי בחלום, זה לא קל לעשות לו מטרה בשלושה. צריך 10 להדירו. אבל מי יודע, במשך השנה כולה, אולי פעם אחת, נידו אותו בחלום. גם גדולי עולה ומנדים אותה. כמרה מסופר על אחד גדולי המוראים, אז הפעם איזה טעות, טעות קטנטנה. תפלל ותפילה התקבלה ואלו אביא בחלום ורואה אתה מטריח את ארגון העולמי ולהביא גשם בקיץ מה אתה עושה דבר כזה? אז הוא ברמנה בנידו אחי מי יודע בן אדם יעשו את 10 לכתחילה מטרים 10 עומדים 10 יושבים ככה נהג בחוץ לארץ ומסור לעשות כזה